שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם לזה, לא מובן מאליו בעינינו, מה העניינים, מה נשמע, איזה כיף שבאתם, הכל טוב, אולמרט נותן לנו כותרות, וועדות חקירה, וכל מיני דברים, ותראו איזה פאנל הגיע הערב, במיוחד בשבילכם, יותם זמרי! ערב טוב. מה קורה? מעולה. כן? כן, אתה יודע, הכל זורם. איזה יופי, פתאום... יאיר גולן מצייץ, אהוד אולמרט מדבר. אתה יודע, יש על מה להגיד, יש על מה לכתוב לגמרי. מה היינו עושים בלי השמאלנים? אגיד, אפשר קצת יותר קרוב לבחירות, כי כל הדברים האלה עוד התמסמסו לנו. אל תדאג. אל תדאג. לא דואג. בסדר. אגב, בדיוק לפני התוכנית גילינו שאנחנו בעצם חברי ילדות מאפולה. לגמרי. לא הכרנו, אבל חברי ילדות מאפולה. בדיוק. יפה. טוב, מהפריפריה. אתה רואה, אני מהפריפריה. לא בנית את הארץ, לפי יאיר גולן. תראו מי נמצאת פה, פני בן אמיר רבינוביץ'. פני, זה בעצם פעם ראשונה שאת פה. נכון. מי את בעצם? הבן עמי זה מהבית או הרבינוביץ' זה מהבית? בן עמי זה מהבית, במקור בן חמו. שכוח, איזה... עברת את זה מבן חמו לבן עמי? זה אבא שלי, יש שם סיפור מורכב, זה לא... אוקיי, זה תמיד מורכב. כן, לא, באמת. לא מטעמי השתכנזות. והרבינוביץ' זה כאילו... מהבעל. מהבעל, אוקיי. עכשיו בעצם, תראי, מקובל שמי שבא לפה פעם ראשונה מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא התיישב פה, אז יש לך בדיוק 30 שניות לעניין. מי את פני בן עמי לשעבר בן חמו רבינוביץ'? מי אני? טוב, בוא נתחיל. התחלתי מאפולה. אז גדלתי בנשר, לא בכפר סבא. מעולה, מעולה. שעוד... אני ושענן, בחיפה. כן, אז עוד... כשגדלתי בנשר עוד היו בה 4 שכונות. וזהו, ואז היא התפתחה להיות מה שהיא היום. וזהו. תודה רבה, פני. מה עוד? טוב, זהו. מה את באה לשאתם? מה את עושה בחיים? תגיע לי האמת. מה את עושה בחיים? אני מנהלת פיתוח עסקי. איפה? במשורקית. המשורקית של החבר'ה שלנו. נכון. הימנים. נכון. יפה, את ימנית, זה טוב. אוקיי, ימנית. רבותיי, הבאנו ימנית. בסדר, תודה. יקי אדם, כן! מה קורה, יקי? בסדר, ברוך השם. לפי הכיפת החרדי. פו, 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 בלי עין הרע. איזה יופי, מה נשמע? בסדר, סטנדרטי. כן. אין תלונות. אוקיי. נראה לי, התרגלנו קצת ל... לא קצת, הרבה, לקורונה. מה קרה לך? חרדים מחכבים? חבל על הזמן. ראית, כולם אומרים... טוב, עזוב, בוא לא נדבר, חמסה, חמסה, שלא יהיה עין הרע. ברוך השם, עם מוסדות חינוך פתוחים, ועם זה יפה, יישר כוח. יישר כוח גדול. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, נמצא איתנו חתיך השמאל, זקי אורי. יפה. אורי צבי זקי, אם אתה רוצה. אורי צבי? אורי צבי. עם שם כזה, עם שם כזה, אתה לא מתבייש? תגיד לי, אין לך טיפת בושה, משהו, כבוד למסורת. אין לי כבוד למסורת? לא, יש לך. יש המון כבוד למסורת. יש לך, יש לך. למסורת, לאמונה. מה קורה בשמאל? וואלה, בסדר, מתארגנים. אתה יודע, רואים את האופק, רואים את הבחירות, ובעזרת השם יהיה טוב הבחירות. יפה. טוב, בסדר גמור. רבותיי, אנחנו רוצים להראות לכם את הכותרת, הקריקטורה של היום, של ערוץ 20, ואני קיבלתי 35 שנים בכלא, זה פולארד, ובצלם מקבלים כסף מהאיחוד האירופי. כבר התחלתם אנטישמיות, על ההתחלה. כבר על ההתחלה אנטישמיות. בצלם מקבלים מהאיחוד האירופי. קודם כל, מה הרע שבצלם מקבלים כסף מהאיחוד האירופי? עכשיו, אתה יודע, בדרך לפה, התחקירן של... גם הם צריכים לקבל... של החזית להגנת הדמוקרטיה, אמר לי שתנועת רגבים, לדוגמה, מסתירה כרבע מיליון שקל שקיבלה מתורם פרטי אמריקאי. לא, כן, בסדר. זה בסדר. אבל פה זה מדינות, מדינות שמתערבות, מדינות מתערבות במדינות פנים הישראלית. מדינות האיחוד האירופי נותנות לארגוני זכויות אדם, כולל באירופה עצמה, כולל בארצות הברית שמתנגדות לדוגמה לעונש מוות. זה חלק מהמאבק למען זכויות אדם. עמותה ישראלית, סתם אני שואל, באמת, עמותה ישראלית שהייתה מממנת עמותה שבודקת מה קורה בתוך צבא בריטניה, לדעתך היו עוברים על זה בשקט שמה? אם גבי זכויות אדם... לא לגמגם בבקשה, לא לגמגם, לענות בשער. לענות לי, פלוינטלי, פלוינטלי. לא, אני קצת חלש היום, אני בגלל זה לקחתי... אתה מכיר עמותה כזאת אגב? אני בטוח שיש כאלה. ישראליות שתורמות לבדוק מה קורה בצבאות אחרת. בארצות הברית, האיחוד האירופי תומך בארגונים שמתנגדים לעונש המוות בארצות הברית. התערבות בוטה בנושא פנימי אמריקאי. אוקיי, רבותיי, תודה לכם על הפתיחה. היה מרגש. גם מה זה קשור לפולארד? בצלם לפולארד. אל תדבר, תכף נדבר על פולארד. חכה, יש לנו על מה לדבר. בואו נתחיל.
במפלגת הליכוד תוקפים את ראש הממשלה החליפי בני גנץ בעקבות החלטתו היום להקים ועדת בדיקה ממשלתית בפרשת הצוללות. מהליכוד נמסר כי גנץ ממחזר צוללות כדי לקושש קולות ולא מצליח להתרומם מהמצולות בסקרים. כאמור, מוקדם יותר היום הודיע גנץ על הקמת הוועדה שבראשה יעמוד השופט בדימוס והפרקליט הצבאי הראשי לשעבר אמנון סטרשנוב. לוועדה יהיו ככל הנראה 4 חודשים להגיש דוח סופי בעניין פרשת הרכישה של הצוללות וכלי השייט. מה שאותי מטריד, אם סוף סוף עכשיו יש ועדת בדיקה עם הצוללות, איזה מתנפחים יביאו בהפגנות עכשיו? זאת אומרת, אם יש עוד הפגנות, בפעם האחרונה הגיעו קלסטרים. איזה 200 איש הגיעו. קלסטרים. 200 איש מגיעים רק להפגנות של הליכוד. בטיש כזה... זימרי, בבקשה, תתחיל. שמע, כן. אני אגיד לך משהו פשוט. אני מפלגה שהוקמה על ידי קמפיינרים, אני לא מזלזל להפך, על ידי קמפיינרים, אנשים שמבינים תקשורת, זה בדיוק הצעד שאני רואה פה היום, וזה צעד בסוף תקשורתי. כן. כל המטרה שלו הוא להשאיר את הנושא הזה באוויר, שישאר כמה חודשים, הם מאמינים שיש בחירות והם רוצים להגיע עם זה לבחירות. שיהיה להם לבריאות, בסוף עם בני גנץ זה לא תפס הסיפור הזה של הקמפיינים. טוב, אני רוצה להגיד דבר אחד, הרי גנץ וכחול לבן חרטו על דגלם את ההגנה על מערכת המשפט ומערכת אכיפת החוק. ובסופו של דבר, פרשת הצוללות עדיין נמצאת בהליך הפלילי שלה, או בהליך, תחילת ההליך המשפטי, עם המלצות לכתבי אישום וכתבי אישום, אנשים שהיו מעורבים בפרשות האלה. ואתה לא יכול לבוא ולהקים ועדה שבסופו של דבר, במידה מסוימת, תזהם את ההליך הפלילי של הפרשה עצמה. עכשיו, אני ראיתי את בני גנץ שולח מכתב ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, שבא ואומר, בוא תבדוק האם לוועדה איזה סמכויות יש לה, ואם זה יזהם את ההליך הפלילי או לא. לא הבנתי, אתה קודם כל מקים ועדה, ואז אתה בודק אם זה יזהם את ההליך הפלילי או לא. ולכן נוטה להסכים עם העמדה הזו. מה שנקרא, מה אתה מזהם את המוח? כן, ולכן אני... זה אתה אמרת, אסור לי להגיד דבר כזה. אמרתי אימן, מזהם, מזהם. לא, מה הבעיה? סליחה. זה כמו... שים לב, הוא חושב שתגיד את זה בשידור חי, אבל אין סיכוי. זה כמו אישה לפידות שעשה אז את דור מצוין של אביב גפן. כן, אבל בסופו של דבר, הסיפור הוא סיפור פוליטי. בני גנץ מרגיש בחירות, אם לא עכשיו, אז במרץ. והוא צריך קושש את המנדטים שלו, זה הכל, זה הסיפור. אופוזיציה בתוך קואליציה. אין מילים אחרות. המצב הוא שייקי, קורונה, סוף העולם, אני לא מבינה את זה. באמת, רוצים לעשות שלום, רוצים לממש את האחדות הזאת, מתישהו, איכשהו, אז תנו לזה צ'אנס. זה, יש הליך פלילי. איזה צ'אנס? הכל קורס. מה? כבר אין איזה ממשלה. זה ממשלה זה? זה קירי תרנגולת בברק אוף של אוף מחובס, הכל מתפרק נראה. אני חושבת אפילו למרית עין, תנסו, כל ההתרסות האלה. תגיד לך שהוא לא ניסה. כל יום, כל רגע. על גנץ. גם על ביבי, סליחה. אני רוצה להבין משהו לגבי הצוללות, באמת עכשיו. הרי אתם כל הזמן אומרים שמנדלבליט הוא לא אמין וכל זה. כשזה מגיע לצוללות, פתאום אתם מקבלים כל מה שהוא אומר כאמת קדושה. אני חושב שנתניהו צריך לברך על הוועדת הבדיקה. הרי נתניהו חף מפשע בכלל, מחשד ורבב, אתם אומרים. וגם מנדלבליט אומר, עובדה שהוא לא מגיש נגדו כתבי אישום, לדעתי נתניהו צריך לחבק את הדבר הזה. גנץ, אני מסכים איתך אגב שזה הטרלה. לא ראיתי אגב ששופטי, אני רק אגיד לך, זה לא ראיתי ששופטי בגץ חיבקו את הרעיון לוועדה שתבדוק את נושא ניגוד העניינים. הרי לפי מה שאתה אומר, אין שום בעיה. יקירי, שיחבקו את הוועדה הזאת ונקים אותה. העיר הערה מאוד נכונה, חברי לפאנל. וחברך להפעולה. אבל מה זה קשור? חברי להפעולה, כן. למה? אתה אומר... לא, אם ועדת חקירה לבדוק ואנשים נקים, אז ועדת בדיקה לרשות השופטת ולפרקליטות. אתה בעד? רגע, אתה בעד? אני אגיד לך, אני לא מבין למה גנץ רק לפני שבועיים הצביע, או לא, נעדר מהמליאה כשהייתה הצבעה על ועדת חקירה. אם אתה באמת חשוב לך, למה שלא תעשה ועדה רצינית, שיש לה גם כן כוח לחקור עדים? אין לו סמכות. לכנסת יש. בסדר, נו. הכנסת יכולה הייתה להקים, הוא נעדר מההצבעה הזאת. אני מסכים, זו הטרלה של גנץ. אגב, סטרשנוב איש רציני. אתה בעד ועדת חקירה לניגודי העניינים בתוך המערכת המשפטית? לא, אין למה להסתיר, תחבק את זה. אין פה מה לחקור קודם כל. דבר שני, אני אגיד לך עוד דבר. על רקע המסע של נתניהו, אני מאוד בעד שידוד מערכות. תמיד זה מושגים כאלה, שידוד, תקלה וזה. אתה לא בעד ועדה שתיבד. אפרופו, המהלך המפיוזי שיש פה סביב משפט נתניהו. רק אני אראה לכם את הציוץ של השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, שאומר, אני דווקא בעד בדיקה, אוחנה בודק הקמת ועדת חקירה למשטרה בנושא הממד החמישי. אגב, זו ועדה בלי סמכויות, היא מתוקם. כן, אין סמכויות אמיתיות לוועדה כזאת במשרד של אוחנה. ולוועדה של גנץ יש סמכויות? בסדר, יותר סמכויות מהוועדה הזאת. גם אני רוצה להקים ועדת בדיקה, איך אנחנו עוברים לאייטם הבא. יאללה. אני הגעתי הנה מחוסר ברירה, מכיוון שאני חייב להיות בטקס הממלכתי לסבי. אבל לבוא הנה מכל רחבי הארץ כדי להביע את המחאה,
לא יכולתי להגיד לא ולהצטרף אליכם כדי להגיד נתניהו ותחי מדינה מה שיפה בקטע הזה, שכולם יושבים ושותקים בשקט, ברגע שהוא אומר פאק נתניהו מתחילים למחוא כפיים. זה כאילו, זה האות למחיית הכפיים. לא שמחו לך בצקצוב. זה כמו עם סאדי והשוואה להיטלר. לפחות לזכר סבא שלך תקלל בעברית. אתה יודע, תקלל בעברית, מה אתה אומר פאק? תמצא איזה כללה בעברית. הוא לא הנכד של בן יהודה, הוא הנכד של בן גוריון. הממלכתיות התאבדה ומתה. צריך את זה מכל הכיוונים, לכולם. אני לא מבינה את התופעה הזו של הבנים של, הנכדים של, כל אחד מחווה דעתו. מה זה הדבר הזה? באמת, מה, זה עובר בירושה? זכות לתגובה? יאללה, זכות, אבל יריב בן אליעזר, שהוא מעולם לא היה ממלכתי, אני לא חושב שזה מקום נכון, להגיד את מה שהוא אמר. לא, הבן אדם, חצובות השונו, מה שנקרא, מאוד משוחרות, גם אגב נגד השמאל, חופשי חופשי, הוא גם לא אדם צעיר. אז בוא נגיד את זה גם מסכותו של יאיר נתניהו. שהוא גם כן, אתה יודע, לא ממלכתי. שהוא גם לא ממלכתי. בוא, אתה יודע, אם זה לזכותו של זה. רגע, סליחה, אם זה לזכותו של זה. אתה מדבר על מישהו שסבא שלו נפטר ב-74, כן. אז זה לא אותו דבר. הבנתי. עכשיו יש דבר חדש, לא זה לא אותו דבר, זה באמת לא אותו דבר. אני חושב שבכלל כל התופעה הזאת שבהזכרות ממלכתיות, גם של בן גוריון, וגם לזכרו של ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין, הופכים את זה לכלי לניגוח בראש הממשלה נתניהו, זה משהו... אבל זה לא אותו דבר, זה באמת לא אותו דבר, כי זה לא היה בתוך ההזכרה. זה משהו שלא ייפטר, בסדר? אלה ששונאים את נתניהו, ממשיכו לשנוא את נתניהו. אני חושב שמה שכן, אי אפשר לצפות יותר מראש הממשלה ולחייב אותו להגיע לתקסים האלה. אם הפכו את התקסים האלה לתקסים פוליטיים מתחילה ועד סוף, ראש הממשלה יחליט מבחירה אישית שלו, אם להגיע או לא להגיע, ובמקרה הזה, שימשיך לבוא, ועודו במקומה מונח, ושלא יבוא, שלא יבוא. אגב, אני חושב שהוא, אתה יודע מה, אני אגיד לך, הוא צריך לבוא, הוא צריך להוציא את העיניים ליריב בן אליעזר, ולכל האלה שחושבים שהמדינה של אבא של... הנה הוא נרצח, הייתי בכיכר שם, ואתם... להוציא את העיניים, כי זה לא שלכם, אוקיי? עם כל הכבוד, זה שאתה בן משפחה לא הופך את זה לשלך. ודבר שני, אני אגיד לך על מה שאמרת על הכפיים. גם בנושא סאדי בן שטרית לא שמו לב לזה, כי כשקילל מי שקילל, סליחה, במילים מגעילות, את האם השקולה לא שמעתי כפיים. כשסטדי בן שטרית משווה את בנימין נתניהו להיטלר, רגע, לא משנה, לא שמעתי, שמעתי בן אדם אחד צועק, לא שמעתי אנשים אומרים. כשסטדי בן שטרית רגע משווה אותו להיטלר, וכשהוא צועק פאק, אני שומע את הקהל, מקבל את האנרגיות שלו, וזה הבדל. ולהגיד, זה לא לעניין, אבל להגיד פאק לבין ההשוואה להיטלר, שני דברים שונים לחלוטין. לא משנה, גם בהשוואה להיטלר היו כפיים. אני לא יודע אם אתה שמת לב, בהשוואה להיטלר היו כפיים אחרי הנאום הזה. אגב, אני רוצה להראות לכם עוד קטע נפלא, שהיה ביום שישי דוב מורן, שהוא יזם הייטק. מה שקרה, מאנשי הייטק, שהם במקרה יצאו אשכנזים עם הרבה כסף ונאורים, ואנשים ערכיים, תקשיבו למה הוא אומר בבלפור ביום שישי האחרון, הנה. אבל, חבר'ה, לא באתי לדבר על ערכים, כי אני מדבר פה לאנשים שכולכם חיים את זה, מבינים את זה, יודעים את זה. למה? בגלל שאת הגברת בדימונה, ואת האדון באפולה, זה לא מעניין. ואנחנו צריכים לגרום לזה, שאותה גברת בדימונה ואותו אדון באפולה ישנו את דעתם. מה מעניין אותם? מה שמעניין אותם זה מצבם הבריאותי, זה הכלכלה והביטחון. And that's it. ערכים לא מעניין אותם. אומר אדון באפולה, האם הוא מתכוון אליך, מר זימרי? קודם כל אני מקווה שכן. דבר שני, אני אגיד לך, זה בכלל לא השאלה מה עוד בן אדם שגר במגדל שן אומר על אנשי הפריפריה, אפולה וכאלה. העניין הוא, מהו הביטחון של האדם לעלות על במה ולהגיד את זה ב-2020, אוקיי? שהוא יודע שיצלמו אותו, תבין כמה גיבוי תקשורתי וידיעה שהדבר הזה לא יעשה איזושהי כותרת שלילית או יתנפלו על זה. זה, אם היה אומר את זה מישהו משלנו, בצדק, היו אוכלים לו את הראש. היום נתנו דוגמה סתם, אני אומר, אם אתה עולה ואומר את זה בהפגנת ימין, או אברי גילד כזה עולה ואומר את זה בהפגנת ימין. מה יגיד? על אפולה או על אביב? שהתל אביבים לא מעניין אותם ערכים, והם רק שקועים במקלטות שלהם. הוא אומר את זה פה כל שני וחמישי. הוא אומר את זה פה כל שני וחמישי, לא עושה שום דבר. סליחה, אבל זה חלק מההתנסות של השמאל, שאנחנו יודעים לה בשבוע האחרון, כשאתה שומע את יאיר גולן מדבר, אנחנו אלה שבנינו את הארץ, ואתה רואה את רם בן ברק עומד בכנסת, ואומר, הם, כשהוא מתכוון לפרנקים, כן, במילים פשוטות. זה ההתנסות שיש אותה רק בשמאל, סליחה, גם אם הימין מתנסה, לא בצורה כזו. דווקא ההתמודדות של דוב מורן, שלא מכיר אותו ולא שמעתי את זה עד עכשיו. קודם כל סחטן עליו שהמציא דיסק און קי, הוא בטח ויח יפה, וגם לנו עזר קצת בשנים טובות.
אבל אם הוא לא רק אומר רק מאפולה, היה מוסיף גם תל אביב, בסופו של דבר הוא צודק. אבל הוא לא היה מוסיף תל אביב. לכולנו אכפת כרגע לציבור בישראל. אבל זקי, הוא לא היה מוסיף תל אביב, אתה יודע למה? אני מקווה שכן. לסיום. אני חושבת שזה החינוך. כל הזמן מנסים לחנך את מצביע הימין. יש לנו ערכים, הכל טוב, הם לא בהכרח תואמים למצביעי כחול לבן או whatever. ערכים אחרים, ערכים לאומיים, ערכים משפחתיים, ערכים מסורתיים, אבל זה ערכים... פני, תעשי לי טובה, אל תתנצלי. לא מתנצלת. האנשים האלה לא יגרמו לי להתנצל שאם יש לי ערכים או אין לי אנשים. לא, זה גבוה. הוא בסדר? לא אמר שאין לך ערכים, הוא אמר שמה שמעניין כרגע זה הבריאות והכלכלה. ערכים לא מעניינים אותם. ברור, לא מעניינים, אין לנו ערכים. טוב, יאללה, זה חסר משמעותי. שלום מהיואב דקל, פרסומות. היי, תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תראו מה אולמרט אמר הערב. אני מעדיף שעם כל הכבוד לא יעלה לארץ, אנחנו לא חייבים לו כלום. סליחה, הוא היה מרגל של מדינת ישראל, עשינו מה שיכולנו כדי לדאוג לו כשהוא נתפס, הוא עבד תמורת כסף והרבה מאוד כסף, הוא לא היה איזשהו מתנדב ציוני שבא והקריב את חייו. בואו לארץ יעצים את הנזק שהפרשה הזאת גרמה לנו. אני רואה לנכון לומר את הדברים האלה בצורה הכי חדה, כי אני רואה איך הנוכל שעומד בראש הממשלה היום ינסה לעשות חגיגה מבואו של... הוא יקבל אותו בשדה תעופה. הבנתם? הוא, מה שמטריד אותו זה הקינה שמוציאה את האדם מהעולם, שנתניהו ירוויח נקודות מזה שפולארד חוזר, ולכן בשביל זה הוא מוכן לדבר ככה למען יהודי, כן, שעזר למדינת ישראל, וככה להתייחס אליו שישאר בניו יורק ולא יעלה לארץ וכל הדבר הזה. מה זה כאילו? מה? שמע, אני לא מאמין שאני אומר את זה על ראש ממשלה לשעבר במדינת ישראל, אבל הוא אפס. הוא אפס הבן אדם הזה. להגיד ככה על בן אדם שפשוט הקריב את שנותיו עייפות בחייו, אוקיי? למען מדינת ישראל. עזוב את ה-$30,000 שהוא קיבל בחודש, כן? מה זה הכסף הזה על כל השנים שהוא ישב בכלא? שמע, אני חושב שאולמרט, מעבר לזה שהוא חושש לתת הקרדיט לנתניהו, הוא חושש שיבוא עוד מישהו שישב בכלא ויתפוס את האור התקשורתי, ולא יהיה לו מקום יותר באולפנים לשבת ולהתראיין. צריך לציין, אגב, שהוא שחרר את סמיר קונטר מהכלא. מה זה הדבר הזה? תגיד לי. אבל אני, קודם כל, אני חושב שזה לא ראוי, מה שאתה אמרת, לקרוא לאולמרט אפס. אני מזכיר לך גם את הזכויות הרבות שיש לו. יש לו זכויות רבות, אני לא אמרתי בהקשר הזה, כשהוא מדבר ככה על פולארד. אוקיי, ומתייחס אליו כאחד ש... בסדר, אגב, שמעתי אותך. רגע, שנייה, באיזה... סליחה שאני מתפרץ את דבריך עוד חצי משפט. באיזה קטע, כאילו, אתה בא ואומר, מדובר פה בבן אדם שעבד בשביל כסף, כשאתה כראש ממשלה... באת ולקחת כסף ופעלת עם כסף, נו באמת. כן, תקט, הנושא של הכסף. בניגוד לביבי, כראש ממשלה הוא לא פעל. א', אני גם לא חושב שהסיבה היא מה שאתה אומר, אני לא חושב שזו קנאה בנתניהו. לאולמרט אפשר לאהוב אותו, לא לאהוב אותו. אני אתחיל ואומר, אני צייאצי, ברגע שמעתי על זה שביטלו לפולארד את ההגבלות, צייאצי, אמרתי שיעלה לישראל, אמרתי זה לאורך השנים. אגב, רק אני כותר אותך שנייה, זה פולארד משתחרר מהזיג שלו. יפה מאוד, ברוך השם. מרגש. אז אני אומר שוב, וקראתי לעלייתו ארצה, למען שלא יחשדו בי. אבל אולמרט יש לו קו מסוים. גם עם שחרור, איך קראו לחייל החטוף, אתה רואה כבר ברח? שליט. גלעד שליט? גלעד שליט. אבל הוא שחרר את קונטר. הוא שחרר... תמורת גופות של חיילים. אחד. לא. הוא התנגד. ארבעה או חמישה, לא נכון. הוא התנגד, בסדר. הוא שחרר עשירי. הוא התנגד, הוא ראש ככה. רגע. הוא התנגד מאוד לעסקה, בתקופתו היא לא נעשתה, לשחרר את... קונטר שוחרר, למרות שניתנה הבטחה למשפחת רון ארד, לא לשחרר אותו, עד שתגיע אינפורמציה על רון ארד, הוא שחרר אותו. על ארבעה אנשים ולא על אלף אנשים כמו שהגיעו מהחמאס. אבל מה זה הלבנתי? הוא בן אדם, ככה. הוא, זו עמדתו, זה בדיוק אותו דבר. שנייה. אני חושב שהוא טועה, אגב. אני חושב שהוא טועה. פולארד היה טעות לרגל. רגע, הוא עושה טעות כבר לא שם. אנחנו הבנו כבר שזה הייתה טעות. אבל אני אומר, אם הוא היה גבר, אוקיי, אז לפחות כשהוא היה ראש ממשלה, הרי היו עליו לחצים, אנחנו זוכרים את כל הסיפור. היה אומר את זה. כן, אם אתה גבר, אוקיי, אל תבוא עכשיו שכל המוח שלך מסובב מסינת נתניהו, ואתה יודע, זה בדיוק כמו הסיפור של החיסונים. גם אם יהיה עכשיו חיסון שיצטרכו לזקק מנתניהו, זה אבי יזריקו, יגידו שזה. תקשיב, תגיד את זה כשאתה ראש ממשלה. תגיד, אני נוסע לבוש, נוסע פולארד יעלה וכאלה. תגיד את זה כשאתה ראש הממשלה, תהיה גבר. אל תבוא עכשיו לאולפנים אחרי שהבן אדם שוחרר. פני. זה מריח פוזיציה. אין מה... בן אדם היה 30 שנה בשבי.
בכלא, בכלא, לא, לא להגזים. כלא, בסדר. אתה יודע למה זה שווי אגב? סתם אני אגיד לך, כי מרגלים יותר חמורים שוחררו אחרי מספר שנים ספורות. אולי בזכות החלק גדול פיות, אבל לא עושים אותו לאורך. הנה, אבל אולמרט הצליח, אנחנו מדברים עליו, הפרובוקציה... זה לא, בכלל, הפרובוקציית התורה. חסר לו תשומת לב. ממש. בעקבות הירי לכיוון אשקלון, צה"ל ביצע לילה תקיפה רבה ועוצמתית. המחיר שאנחנו נפדה על כל פגיעה בריבונות שלנו יימשך, ילך ויאמיר. לא יהיו בתחום הזה שום הנחות קורונה. טוב, מה שמעניין באירוע הזה של הירי בדרום זה שטנק של צה"ל הגיב מיד, ירה איזה פגז באיזה עמדה של חמאס. עכשיו מתברר שצהל חוקר את האירוע הזה. הנה ציוץ של אור אלר. צהל מתחקר האם טנק מגדוד 74 ירה פגז לעבר עמדת חמאס בגבול רצועת עזה מוקדם יותר הערב, ובלי שקיבל את האישורים הנדרשים לתקיפה בשרשרת האישורים. לא הבנתי, אתה בעד שטנקים יתחילו לירות על דעת עצמם? מתחייבת. זה ככה ילך, לא הבנתי. מה הבעיה, זקי? מה הבעיה? אם טנקים מתחילים לירות פה, אגב, יכול מאוד להיות שאם זה היה, אולי זה ברק. בסדר, אגב, זה עושים צחוק מנתניהו, והברק הוא חוזר על זה ואומר את זה. אבל זה שטנקי פה התחילו לראות, אתה יודע, שאלו את רון חולדאי ביום שישי, באולפן שישי, אמרו לו, איך אתה אוכף את התקנות שלא מאמין בהם? הוא אמר, כי יש חוק, אני חייב לאכוף, אז אני אוכף. אותו דבר פה, מה זה, טנק? יחליט איזה צוות טנק באיזה עמדה, יתחיל לראות פגזים? אוי ואבוי לנו. הצבא, יש שרשרת פיקוד, היא צריכה לעבוד, ואוי ואבוי לכם אם אתם מגבים את הדבר הזה. אני לא, תראה, באופן כללי אני מסכים עם זקי, זה לא פה, סליחה, בורדל שכל טנק עכשיו יורה לאן שבא. אני רק אומר, סליחה שאני אומר, שוב. למה הצבא לא אומר לו לראות? לא, קודם כל, למה הצבא לא אומר לו לראות, זה ברור, זה צריך להיות הוראה של... בסדר, גמור. מרגע שיש, ודבר שני, אני אומר, העד התקשורתי שאנחנו נותנים לסיפור, יחקור הצבא בבפנים, יבדוק מה קרה, יעשה את זה. מה זה פה, עם החדשות הטובות? יש משהו, גילו משהו. תראה, זה דיון. כאילו אתה מת שכבר, מה שיקרא, יביאו את החייל הזה פה לאולפן. סליחה. אמנון אברמוביץ' ומפשפש לו בפייסבוק. הרבת האסטרטגי, הרבת האסטרטגי זה בדיוק זה. אתה לא יכול שמישהו פתאום יחליט איזה צוות טנק לירות. זה לא יכול להיות. בצבא שבו אני הייתי קצין, או קצין עם היום, זה לא יכול להיות. אבל אם אחרי עמדת חמאס... גם אלאור עזריה לקח לו 11 דקות עד שעשה את המעשה הנכון להרוג מחבלים. בוא, אתה יודע. נגד הפקודות, וטוב מאוד שהוא עמד לדין. אסור, אי אפשר לגבות כאלה דברים. אתה מדליק אותו, לא. תן להדליק אותו. בסדר, אבל בכל זאת... לא נאפשר לאיראן להתבסס צבאית בסוריה. לא נאפשר לגרורותיה לפעול נגדנו משטחי סוריה, לבנון או כל מקום אחר. ולא נאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני. אסור לחזור להסכם הגרעין הקודם. צריך להתמיד במדיניות בלתי מתפשרת כדי להבטיח שאיראן לא תפתח נשק גרעיני ושהיא תחדל מהתנהגותה התוקפנית, כולל תמיכתה בטרור. זקי, תגיד לנו משהו נגדו, שהוא מסנדל את ביידן, שזה לא בסדר, לא ככה מתחילים מערכת יחסים, בכל זאת, אתה יודע. אני אגיד דבר יותר פשוט מזה, נתניהו סותר את עצמו בדבריו. הוא אומר, הוא לא ייתן לאיראנים לפתח נשק. מאז שנסוגו מההסכם עם איראן, אז איראן התחילה לפתח את הנשק הגרעיני, צריך לזכור את זה. צריך לחזור להסכם. צריך בוודאי לחזור להסכם עם איראן, שתשפר אותו עם היכולות הבליסטיות. למה, אתה יודע שאיראן עמדה בהסכם הקודם? יבטיח שלא יהיה נשק גרעיני בניגוד להיעדר הסכם. זקי, אתה יודע שאיראן עמדה בהסכם הקודם? אתה יודע את זה? אני לא יודע, מי שפיקח על ההסכם יודע את זה. באמת? אני לא יודע, אני ראיתי מלא מעשה רמייה. ראשי מערכת הביטחון שלנו חושבת ככה. אני לא יודע שהיה שום פיקוח רציני על איראן, אתה יודע. היה פיקוח מאוד רציני. ממש. אותו פיקוח שעכשיו אומר גם שהם נסוגו בהם. אותו פיקוח. המפקח הקודם זה אובמה, נראה לי. זה לא אובמה, זה... בממשל הקודם שהוציאו את זה לפועל. אחת הבעיות הכי גדולות שהיה עם הבחירתו של ביידן, וזה מה שניסו להדגיש כל הזמן, כי ביידן הוא בסך הכל רפובליקני אולד סקול. דמוקרט. סליחה, דמוקרט אולד סקול, פרו-ישראלי. הפחד הגדול ממנו היה הסכם הגרעין. טוב, אני, הפחד התממש. אני אגיד לכם משהו, אני חושב שמה שראינו היום זה פשוט עדות למערכת היחסים הזו בין נתניהו לביידן. מה, זה ברור לכולם. הולך להיות מעניין. כן, יהיה מעניין. אני לא חושב. אני לא חושב. מה אתה חושב? שהם יהיו חברים טובים, הם יודעים לשתות אספרסו ביחד, אבל מעבר לזה... אני חושב שהיחס לאובמה נבע ממי שאובמה ומה שאובמה,
אני מעריך שזה לא יהיה אותו דבר. הוא לא יבוא לקונגרס מאחורי הגב של ביידן. זה יהיה מרוכח יותר. לא תלוי מה ביידן יעשה. מה זאת אומרת? תלוי מה ביידן יעשה. מה לעשות? ואורי, מה לעשות? אנחנו מאוד עצובים על זה, במיוחד גם ינון וג'ו זבולוני, שטראמפ הלך, השאיר נעליים מאוד מאוד גדולות. אני רק מזכיר לכם, אני רק מזכיר לכם שאנחנו עדיין עושים תפילה, שדונלד בן פרד ינצח את הבחירות האלה, ואנחנו נחגוג בעזרת השם בירושלים. הממשלה אישרה בישיבתה הבוקר את מינויו של רואה החשבון יאלי רוטנברג לחשב הכללי במשרד האוצר ואת מינויו של עוד בצר למנכ״ל משרד ראש הממשלה החליפי. אלא שגנץ סיכם על המינויים האלה בסתר ולא שיתף את גבי אשכנזי ואבי ניסנקורן. ואני רק שאלה, אם גנץ חושש לשתף את חברי מפלגתו על מינויים, יכול להיות שיש לנתניהו על מה להסתמך שהוא לא שיתף אותם בהסכמים? טוב, לא כולו ברור מה קורה עם גנץ, הוא מקבל המון החלטות, הורי אחד, הורי שתיים, ועדת בדיקה, עוד בצר זה, סוגר עם נתניהו, ניסן קול, יקי. אגב, אתה יודע שיש בעיה עם ההורי אחד והורי שתיים, נגעו על זה במשרד המשפטים, כי עכשיו, איך ידעו מי זכר, מי נקבה? אז הולכים לשנות את זה, הולכים לשדרג את זה. באמת, יש שמות, יש שמות ומגדרים. רגע, יש פה סקופ, שנייה. אני לא מדבר על זה חשוב. הולכים ש... מה זאת אומרת מה זה חשוב? לפעמים חיוני לדעת מי זכר, מי נקבה, ותפסים ממשלתיים. מה זה למה? מה זה למה? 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 מה זה חשוב? הרי אמיר אוחנה והבן זוגו, מה זה חשוב? הם שניהם גברים. מה זה חשוב? יש כאלה. כי אם זה חיילת, כי אם זו חיילת ויש לה איזה עניינים אינטימיים ומעדיפים להתייעץ עם האימא. ואם אין אימא בתמונה. אז אם אין אימא. אם אין אימא. למה? כל דבר למה? למה צריך לדעת אם מישהו יהודי או ערבי? למה? כולנו בני אדם. זה גם אתה מוגדרים. כולנו שלום, פיס. מה זה חשוב זה אימא אבא? אם יש שני הורים. אפשר לדבר עם כל שם ההורים. זו שאלה טובה למה צריך לדעת אם מישהו יהודי או ערבי. למה אין שם סתם קוביה דת? אגב, אתה לא אמור לדעת... לא, יש פסים שיש, יש פסים שיש. בוא נמשיך. חזרה לענייננו, כן. בוא, אני אגיד לך, אני חושב שהעסקה הזאת שגנץ הוביל כאן לטובת מקורבו עוד בצר, היא העסקה הכי מבישה שיכולה להיות בתקופת קורונה, שאנשים הגיעו פה לחרפת רעב, איבדו את פרנסתם, סגרו את העסק שהם מנהלים אותו במשך 20 ו-30 שנה. מסיבה מאוד פשוטה, שמע, בכחול לבן טענו מאז לפני שבוע... קצת הגזמת, נגיד, אני מוסיף שנתניהו של מיליונים בזמן הקורונה קצת יותר רציני מזה. גם זה לא בסדר. בוא נגיד, לא שאני חושב שגנץ עשה פה מעשה טוב, בכלל לא. גם זה לא בסדר, אבל אני רוצה לומר לך דבר מאוד פשוט. הרי בכחול לבן אמרו שאין שום שינוי, עוד בצר ניהל את המשרד, ראש הממשלה החליפי, כן, עלק משרד. מישהו יודע להגיד לי, איפה זה בכלל? ראיתי שכל החבר'ה מהשמאל הם מאוד מומחים במפות גוגל. אולי סמנו לנו, איפה הסיפור? יקירי, הם מפגינים מול גנץ בראש העין, גנץ אחראי ליצירת ההפגנות האלה בהכזבה שהוא גרם. מדובר בבדיחה, אני מסכים איתך. אם כבר היה צריך להילחם, זה על מנכ״ל, הוא צריך להיות ראש ממשלה. חבר'ה, לא הייתה לו ברירה, אבל שנייה, לעצור נשימה. הוא צריך להיות ראש ממשלה מסיבה אחת פשוטה. מכיוון שנתניהו חתם איתו על הסכם, והסכמים צריך לקיים. אז הוא צריך להיות ראש ממשלה. גם אם הוא לא מתאים. נתניהו לא מתאים, הכי גרוע שהיה. באמת? כן. תחרות עם גולדה. והביאו שלושה הסכמי שלום. תחרות עם גולדה. אין לכם הכרת הטוב. אין לכם הכרת הטוב. זקי, הרבה הסכמים הופרו, אז אל תיקח את העניין של פני, תתפרץ, בבקשה, כן, ניצוק. אין לכם כבוד. באמת, לחתימה אין כבוד. לא, אין לכם הכרת הטוב. הביא לכם שלושה הסכמי שלום. אתם לא רוצים שלום. אתם רק רוצים לגרש מתנחלים. זקי, שאנשי כחול לבן עולים ואומרים, אנחנו סינדלנו את הסיפוח. זה מה שהם אמרו במשך שנה. זה לא הפרת הסכם? האמת? לא. למה לא? כי זה לא בהסכם. נכון. צר לי להגיד. זה בדיוק מה שהיה כתוב. מה לא בהסכם? אגב, נתניהו בכוונה עשה את זה. הסכם זה משני הצדדים. הסכם זה משני הצדדים. אמון זה משני הצדדים. אם רוצים לבוא לבדוק את הצ'ק, שני הצדדים צריכים לשחק במשחק הזה. לא, אבל ועדת המינויים זה כן הפרה. ועדת המינויים של ניסן קורלוס. בסוף, רגע, שאני רק אגיד מה שעושים עם הדיון הזה. אתם יודעים מי צייץ? מי צייץ? או, מה היינו עושים בלעדיו? יאיר גולן צייץ, סגל הצעיר, אתה מייצג ציבור שהגה וממש את מירב האלימות הפוליטית בישראל ב-50 השנים האחרונות. אתה מנסה להשליט את הדעות הקיצוניות שלך על כל אזרחי ישראל. אני וחבריי, ופה מגיע הפאנץ', אלה שבאמת בנו את הארץ הזו
ואלה שבאמת נלחמים עליה ובונים אותה גם כיום, לא ניתן למשיחים כמוך להשתלט על סדר היום. זה פשוט צריך להלחין את זה. מוני אמריליו, לדעתי, צריך להלחין את זה. קצת לא נעים לי, באמת אני אומר לכם, מאבישי בן חיים, כי האיש יכול 2,000 כתבות. רגע, לא, אני אסביר לכם, 2,000 כתבות על ישראל הראשונה והשנייה, 3,000 ציוצים, הולך בחוף, בסוף בא יאיר גולן ומזקק את זה, ויאיר גולניות מדהימה, באמת, תודה יאיר גולן. זה פנים אשכנזי, אחי, מה שקורה פה, זה לא נכון. סבא שלי בנת המדינה, אבא שלי, די, שמענו את זה 1,000 פעם. קודם כל, הם לא בנו את המדינה, הם ניהלו. זה, הם בנו את המדינה וניהלו את החלטה. רושם לפניי, פאנץ' יפה, לרשום, ניהלתם. אני גם רשמתי. סללו פה כבישים, נטעו פה, היו חבר'ה עבדו בקיבוצים, כולם עשו הכל מהכל, מספיק עם האגדה הזאת, די. רואה פעם לי טוב שבאת. כן, עכשיו תענה. קודם כל, אם הוא היה כותב את זה לברדוגו, שגם מוציא אותי מדעתי, הייתי איתך. הייתי אומר, זה, יש פה התנסות אשכנזית. בתוך הפייט הזה בין הציונות הדתית, שהייתה חלק ממפאי אז, תעשה לי טובה, זה לא זה. אני חייב להגיד, דיברנו פה קודם, יאיר גולן, גיבור ישראל אמיתי. הפייט שלו עם עמית סגל, בוא נגיד, הוא שם הרבה ג'יטונים פה על השולחן. זה לא רק הסיפור של עמית סגל, אני חושב... הסיפור הוא לא עמית סגל, הסיפור הוא מה שהוא מוציא ממנו. אנחנו צריכים לאחל ולכבוד כמה שיותר יאיר גולנים בשמאל ומצבנו. לא חסר, ברוך השם, לא חסר. מי זה מצבנו? יאיר גולן שומע, ואני מסכים איתך, באמת, אתה יודע, האיש מביא, שאתה שומע אותו מדבר על צבא, על צבא וזה, כן. אבל מעולם לא הבנתי איך בן אדם מקדיש כל כך הרבה שנים מחייו להגן על עם שהוא שונא כל כך הרבה חלקים ממנו. הוא מתאב, הוא מתאב את הימין כי הוא נאצי, הוא מתאב את הציונות הדתית כי אלימה. כל מי שיש לו אנגלית צבירה. כן, הוא נתאב בתשומת לב מהסביר. טוב, יאללה, בואו נצא להפסקת פרסומות. זה היה נהדר פשוט. תודה, תודה. תודה, יאיר, שאתה נותן לנו את הציוצים האלה. תמשיך עם זה. פרסומות. היי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ9-10. בואו נמשיך. נציב תלונות הציבור של הפרקליטות, השופט דוד רוזן, קבע כי חקירת עורכת הדין שקרא לעבר היועץ המשפטי לממשלה פרשת משפטים בושה הייתה משוללת כל יסוד. רוזן אף ביקר את התנהלות הפרקליטות בכל הנוגע לעיכוב הטיפול בתיק שנמשכה כחצי שנה. בהתייחסותה לטענה זו ציינה פרקליטת המחוז כי העיכוב בטיפול בתיק נגרם עקב תקלה טכנית בממשק הדיגיטלי. לסיכום קובע הנציב כי ההתנהלות מחייבת תיקון והפקת לקחים. אשרי המאמין. לא הבנתי מה הקשר לתקלה טכנית בממשק הדיגיטלי. פגע ברק. פגע ברק במערכת הדיגיטלית, והחקירה איכשהו נגררה חצי שנה. לא, תקשיבו, אם זה קורה במקרה כזה ש... אתה יודע, אחד מתוך מאות, אם לא אלפים שמתפרסם, כמה עוד מקרים כאלה יש שאנשים יושבים בכלא או מבלים איזה לילה או שתיים במעצר? כמה דברים שלא מצולמים נמצאים ככה? על מה? על איזה פרשת משפטים בושה? בושה? באמת בושה. מטורף. זה בוזגלו לייב, חוק בוזגלו, זה צריך... אין לך צריך חוק בוזגלו, צריך לחקור את החוקרים. צריך, אני אמרתי את זה הרבה פעמים פה בתוכנית הזאת, המשטרה עם יד קלה על ההדק, על מעצרים, על דברים, לא היה צריך לעצור את האישה הזאת, מה היא אמרה, אפשר לחשוב, גם הדברים הרבה יותר גרועים מזה, לא צריך לעצור. יכול להיות. יאקי אומר שמה שמטריד פה, שמקרים שהם פחות בעין הציבורית, יש המון מקרים של עוולות. אני אומר שוב, ואמרתי את זה גם קודם, יש דברים שצריך לשפר מאוד בפרקליטות. הבעיה שלי שאתם עושים את זה כחלק מהלאום בגלל המשפט של נתניהו, לא בגלל הנושא עצמו. מי הזכיר פה את נתניהו בכלל? לא הבנתי. כל האווירת, הלאום, על כל איזה... אווירת הנתניהו. אתה יודע מה? יש פה אווירת נתניהו. יש פה אווירת נתניהו חזקה מאוד. זכי, אתה יכול להגיד, נדרש טיפול במשטרה. חוץ מאצל אותם זה. בלי להזכיר את נתניהו. אתה יודע מה הרבה יותר גרוע מלעשות את זה בגלל נתניהו? זה להתעלם מזה בגלל נתניהו, וזה הרבה יותר גרוע. אתה יודע, הפרשה כזאת אמורה להרעיד את אמות הסיפים, כי בסוף מדובר פה באישה שבליד הבית... לא צריך להגזים. זה להרעיד לרבות הסיפים. מה לא להגזים? אישה, הוא אמר אישה. מה מוגזם באישה? אין בעיה. אין בעיה, כי זה מה שאני אומר, הקלות דעת הזה עכשיו... אתה צודק, זה מתחיל באישה. זה הזוי. זה מתחיל באישה, זה מגיע, סתם אני אומר לך, לשרים שמוחזקים בחקירות המון זמן, אתה יודע, כי נוח. אין לי בעיה, תגיד דרי, צריך אותו עכשיו למשפט, כי לא יודע, פשע ואיזה. תחליטו, מה קרה? למה אני נוח לכם להשאיר את זה פתוח? זה מתחיל בזה, ממשיך בזה, כי זה נוח למערכת, יש לה כוח. הבעיה העיקרית היא שאין ביקורת, אין מערכות של ביקורת, לא על הפרקליטות. רגע, מה, יש את דוד רוזן, שהוא ממש לא חבר שלהם. מה שמטריף בכל הסיפור הזה, הרי בסוף,
בסוף, מי ישלם פה את המחיר? חוץ מהאישה שכבר שילמה את המחיר, בילתה לילה במעצר ונסחבו את החמישה חודשים בפרשה הזאת, או אם לא יותר, מי ישלם פה את המחיר? בפרקליטות, במשטרה, מישהו ישלם בתפקיד שלו, מישהו ישלח הביתה, אף אחד. מה זה היה קורה אם זה היה מישהו בכנסת, אני יודע, היה לוחץ על איזה מערכת דיגיטלית ממוחשבת שעושה איזושהי טעות פטלית. מה, ישר, להעמיד אותו לדין, שלוח אותו לשלושה שנה בכלא, בוא נהרוג אותו. ברור. מה זה? שבת? יום שבת חצי שעה? שבת, זה לא כל היום. נימץ מזה, נימץ. אני לא גרה בבני ברק, לכו לבני ברק. אני גר פה. אני גר פה. בן יהודי, שבת? לא בבני ברק. אנחנו גרים פה, מה אתם עושים? תמי, את הקשר. אני רוצה לצאת. אתם מפריעים לשכנים. זה לא ברור. אין לנו אופציה אחרת, אדוני. למה אנחנו לא נהנים את זה? אנשים מתקשרים למשטרה. אבל אנשים מתקשרים לעירייה, נכון? ואתם, מה אתם שמים על זה? טוב, אם עוד לא הבנתם, זה בתל אביב, בשכונת כוכב הצפון, ליד פארק הירקון. אני לא יודע אם יש להם בית כנסת, בכל מקרה, בגלל הקורונה, מתפללים בחוץ, ואומרים להם, תלכו מפה, תלכו לבני ברק. איך אומרים? ישראל 2020, כן. ב-2006 הייתי בצרפת, בפריז, הגדולה. סגרו שם קטע כביש למתפללים מוסלמים. ירדו 20 מוסלמים, התפללו על הכביש עצמו, הקטע סגור. אף אחד לא נבעל, אף אחד לא קילל, לא קרה כלום. בצרפת, שוויון, אחווה, ראות, תהיה צרפתי בביתך, לא קרה שום דבר. אני שואל את עצמי, אם החבר'ה האלה, אם הייתה שם פעילות להטאבית, ככה היו צועקים? אם מוסלמים היו מתפעלים שם, ככה היו צועקים? אי אפשר להתחשב לא, בזה לא, ש... לא, לא, יש תשובה, יש תשובה. בדרום תל אביב, ביום כיפורים עושים מנגלים, העובדים הזרים, אף אחד לא צועק. כן, בבקשה. אני? כן. אני חושב שזה ביזיון, זה הכל, אבל... בוא נודה באמת, שבסופו של דבר אנחנו לא אוהבים לקחת מקרים של שלושה אנשים, שהם, מה לעשות? אנחנו לא אוהבים. לא מקובל עלינו לקחת... רגע, שנייה. אתה חושב שזה מקרה מייצג? כן. בכוכב הצפון יש... שנייה, בכוכב הצפון... אני לא מגן עליהם, כן? אני... אתה מצחיק אותי, יקי. לא, שנייה. אתה מצחיק אותי. אני שואל אותך שאלה, יש בכוכב הצפון... הוא אומר משהו שסותר את ה... יש בכוכב הצפון... שנייה, אל תעזור לי. יש בכוכב הצפון 6,000 תושבים, נכון? אתה חושב שהשלושה האלה שירדו בבוקר כדי להפריע לתפילת שחרית, הם מייצג של כל השכונה שם? אני לוקח משהו אחר מכל מה שהם אמרו להם. האנשים האלה, יש להם את המשפט, זה מפריע לשכנים, אוקיי? עכשיו אני רוצה לעשות סטטיסטיקה, תבדוק כמה מהאנשים האלה במוחם אומרים, מה זאת אומרת, אסור להפגין עד 12 בלילה עם מערכות הגברה בבלפור, אז מה אם תושבי רחביה סובלים מזה? אתה יודע, יש פה את ה... נכנסת לשטח שלי, אנחנו רואים את זה גם בנושא המסתננים, נכנסת לשטח שלי, אבל אני כן מסכים עם יקי, אני גם הסתובבתי הרבה באזור צפון תל אביב, לא גרתי שם לצערי, יושבים שם חבדניקים, אוקיי, לא ראיתי הרבה מקרים, אז כמו שעשו לחבר'ה עם המשפחה שכולה, אני לא רוצה שבגלל השלושה מטונפים האלה יחתימו את כל תושבי כוכב הצפון. תבוא כל ערב שבת לכיכר דיזינגוף, תבוא לסדרות בן גוריון, תראה שם מניינים חצר ענקיים, ולהפך, הכל בסבבה, חבר'ה שיושבים ליד המזרקה, מתקשרים עם אלה שמתפללים. אני אישית ביום כיפור, כי הייתי בבידוד בגלל איזה אחד, הייתי שליח ציבור מטעם עצמי על המרפסת שלי בתל אביב, ואני לא יודע אם קיבלו את זה או לא, אבל אני חושב שלא צריך להגזים. מי שאמר את הדברים האלה, צר לי מאוד על הדבר הזה, אני מקווה מאוד שיקי צודק, וזה לא מייצג, אני מאמין ככה. אני רוצה להחזיר אותך למה שאמרתי קודם, אם זה היה מוסלמים, אם זה היה פעילות להט"בים, הם היו מעזים? לא באמת, זה דמגוגיה זולה. כן, הם היו מעזים. אני לא חושב. אף אחד לא, זה נימבי. לא, לא, ועודך היו מעזים. אני בכלל חושב, אני חושב שכאילו, חבל לבזבז עליהם את הזמן, זה חבר'ה שצריכים לרחם עליהם, באמת, כאילו, אנשים שחיים... צריך להתפלל עליהם. להתפלל עליהם גם, מסכים. זה חבר'ה שגרים, אתה יודע, הם נמצאים במדינה יהודית. כאילו מה, אתם לאפשר לאנשים להתפלל? מישהו הפריע לכם? אני רק רוצה להגיד, באמת? בקשר לקורונה זה נורא יפה כל המנייני חוץ האלה. אתה יודע, גם אצלי בשכונה יש שניים שהם כבר לא נכנסים מהבית כנסת, הם ליד הגן שעשועים של הילדים, יפה מאוד, כיף לראות, לפעמים עושה חשק להצטרף. יפה, למה אתה מצטרף? מצטרף לפעמים. כן? ובוש. אוייך, קדימה. חזק וברוך. באירוע הפתיחה של תערוכת הצילום, שהינה כאמור תוצר של ההשתלמויות למורים של האגודה לזכויות האזרח, הרצו נומי בית צורן, מנהלת מחלקת החינוך באגודה, כמו גם הצלם האקטיביסט שרון אברהם, הפעיל במסגרת מחאות בלפור. תמונה פרובוקטיבית שצילם שרון במסגרת אירועי המחאות, בנראית מפגינה חשופה, מופיעה באתר תערוכת הצילום, בו מתנוסס שמו של משרד החינוך. ושוב אנחנו רואים איך המשרד משתף פעולה עם תערוכות שמגיעים מארגונים אנטי-ישראלים.
טוב, תערוכה, משרד החינוך משתף פעולה עם האגודה לזכויות האזרח, עם צלמים אקטיביסטיים, במונה, אני מניח, של המדינה. דעתכם, רבותיי? אני אתחיל בגילוי נאות, אני חבר ועדת הכספים של האגודה לזכויות האזרח, הייתי חבר הנהלת האגודה לזכויות האזרח, ארגון פרו-ישראלי, פטריוטי, התברכנו בארגון הזה, לא מכיר את הסיפור הזה, ואני חושב שכמו שיש שיתופי פעולה עם כל מיני ארגונים, כל הכבוד למשרד החינוך, שבאמת מספינת הרגל... אבל זה ארגון שנוי במחלוקת, כמו שאתם נוהגים לומר על פעילים בארגון. הוא נהיה שנוי במחלוקת בשנים האחרונות, שנות אם תרצו ובלפור וכל הדברים האלה, ארגון. אתה יודע, אתה חושב שמשרד החינוך צריך לשתף פעולה עם אם תרצו? חס וחלילה, אין מה להשוות. אז למה אם הם יצאו לו... זה ארגון חבלה מתואר. עכשיו, במה, וזה... אני מריח שיר. וזה ארגון שרוצה... האם זה באמת לא אותו דבר? שפועל למען המסכנים בחברה הישראלית. אתה יודע, כשאני סיימתי את י"ב... לא, אבל אם זה שנוי במחלוקת, גם זה שנוי במחלוקת. סליחה, זה פוזיציה. זה לא שנוי במחלוקת. מה, למה זה לא אותו דבר? כי זה... למה זה לא אותו דבר? כי זה בעד וזה נגד. זה בעד וזה נגד. זה באמת לא אותו דבר. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אם אנחנו מצפים ממשרד החינוך אוקיי, לא לשתף פעולה עם האגודה לזכויות האזרח, אנחנו גם מצפים ממשרד החינוך לא להיות פוליטי משני צידי המתרס, גם לא עם ארגונים ועמותות מצד ימין, ויש לא מעט כאלה בתקופה של בנט, בתקופה של רפי פרץ, עכשיו בתקופה של יואב גלנט, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד לא האגודה לזכויות האזרח, אבל עמותות וארגונים מצד ימין, כן. צריכים להיות קריטריונים מסודרים, פשוט מאוד. את מי כן לוקחים ואת מי לא? אתה יודע, אני בעד שיש, אתה יודע, אני לא מפחד מפוליטיקה בחינוך, להפך, אני אומר, הבעיה שלי היא תמיד, היא שבסוף אורי זקי יגיד אלה כן, אבל אלה לא. טוב, אתה קובע, זה מזכיר לי, התערוכת צילומים הזאת מזכירה לי, עכשיו בכיכר המדינה עשו שם מלא צילומים, כי הפסיקו לבנות, הקבלן פשט את הרגל, לא בונים, אז שמו קיר כזה מסביב ומלא צילומים. עכשיו, כל התל אביבים והתל אביביות, פנסיונרים וכל מיני כאלה, באים להסתכל על הצילומים. בעידן שאתה נכנס לאינטרנט, אתה רואה את כל הצילומים בלחיצת כפתור, כולם צריכים להיראות שהם אומנים, מסתכלים על הצילומים. מה אתה עכשיו? כן, אומנים, אינטלקטואלים בתל אביב. יש הבדל בין לראות את המסך של אינטרנט. יאללה, יאללה, בואו נעבור אייטם. נו, באמת. מי צייץ? עורך הדין איתמר בן גביר, אני בז למכן נשים וסבור שמי שהורשע צריך לקבל עונש חמור. אך רק לי זה נראה מקרה ששני שופטים ברשימה, סולקין ומורנו, הם במקרה ברשימת המומלצים של מרק ורגב. רק לי נראה מקרה שהמערכת רוצה לחסל שופטים שלא רוקדים לפי החליל של הפרקליטות ולא מוכנים לקבל אוטומטית תלונה. לא חתכו לי שם את זה, אבל הבנו את הרעיון. ידיעות אחרונות יצאו בקמפיין על שופטים שמקלים עם גברים שהכו נשים, גברים אלימים, ועשו להם שיימינג על הרבה מאוד עמודים בעיתון, ובן גביר אומר, אפלה ואפלה, שניים מהשופטים זה אלה שמירי רגב ואוסנת מרק רוצות לקדם. אפשר להרוס לו את התזה? נו. הראשון, יומיים רצופים בידיעות אחרונות, היה שופט ערבי שאני מניח שזה לא אוסנת מרק, ומירי רגב... טוב, הוא היה קשור למקרה אקטואלי מאוד ספציפי, שנרצחה מישהי, אוקיי? ואחרי זה אמרו עוד, בסדר, מזה זה התחיל. אני רוצה לקוות שזה לא קשור לפוליטיקה ולא הכל לפוליטיקה. אתה סומך על ידיעות אחרונות בעניין הזה? אני, בהקשר הזה כן, כן, למה לא? כי אני רואה שהם בדקו את הנתונים, אתה רואה את הנתונים, וזה קמפיין מבורך וטוב מאוד. הנה, זה בקרה על השופטים, בבקשה. בקרה ציבורית על השופטים. אני חושבת שהבחינה תמיד צריכה להיות עניינית. אף פעם לא, מה ידיעות אחרונות, לא יודעת מי המינויים, וזה, קראתי את מה שהם כתבו שם, וזה אישומים של אונס ושל פדופיליה, הרשעות, סליחה, לא אישומים. הבחינה גם צריכה להיות עניינית. אז זה לאו דווקא גרוש מול גרושה. אני מאוד, מאוד בעד קמפיינים כאלה, אוקיי? אני רק בטוח שהם נעצרים ברגע שהיו עושים. בואו תראו את השופטים שמרחמים למשל על משפחות מחבלים, אוקיי? או על מחבלים. אתם עושים לך זה. לא. התקשורת הימנית לא עושה את זה. אתה היית רואה בידיעות אחרונות. בידיעות אחרונות. תמונות של שופטים שמנעו הריסת בית של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. לא, ואם היית רואה, מה היית אומר לי? שקוי. אם תרצו, רגע, אם תרצו היום מוצאים קמפיין כזה, היית אומר לי, רגע, מה אני צריך לעשות לאותו שופט שאני פוגש לו במעלית? מה אני צריך לעשות שאני פוגש לו במעלית? פרסומות. אהלן, תודה שחזרתם אלינו לפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. صوره مش حلوه جدا ومش حلوه خالص ومحمد رمضان ممكن يفقد جزء كبير جدا من جمهوره بسبب الصوره دي وكمان الناس كلها بتكتب تحت الصوره دي ليله تضيع
טוב, סערה גדולה במצרים בעקבות התמונה הזאת של כוכב המצרי, הכוכב הכי גדול שם בימים אלה פחות או יותר, ברמה של עומר אדם, מצטלם עם אורן מרדם, שלדעתי עבר לדובאי באופן כללי, אז הוא אמר, כן, לא ידעתי, הוא לא ידע שזה ישראלי כמו שהמצרים ניצחו ביום כיפור. כן, רבותיי, מה אתם אומרים? מה, זה סוד שהם לא סובלים אותנו וזה? איך הם לא מתביישים? תסתכלו את האמירויות, איזה חברים שלנו, איזה כיף. הנה, שרים אבא נגילה. תבין, עוד שרו שם ברקע אבא נגילה במועדון. איזה יו... אני נוסע לדובאי, אגב. אני וריקלון ורד סגל תשים לדובאי לעשות משם שידור מיוחד לערוץ 20. פאני. שלום לא עובר דרך הסכמים. נורמליזציה זה בדיוק זה. זה לדבר, זה לעשות תרבות, זה הבסט סלרס והתכנים הכי נצפים של... של שרית חדד, של זהבה בן, של כל אלו, הם להיט במדינות ערב, של ריטה, באיראן. ככה כל, עושים שלום. קודם כל, בן לעדה המצרית, אני שמח מאוד על ההופעה המשותפת עם עומר אדם. אני כן, לגבי... אז מצרים משני הצדדים? לא, סעדבה. וסבתא שלי הייתה... אמא פולניה זו, זה... אתה כולך חצי בכלל? לא, עכשיו הוא יורד עליי על זה. אתה מה אתה? אתה בכלל חצי? כמה הוא מתעדר בנוצות? כמה הוא זה חצי פולני בכלל? פריד אל אבא שלך, סבתא שלי אגב הייתה זמרת במצרים. אום קולטור. בדיוק, סבתא שלי הייתה זמרת במצרים, הופיעה עם אום קולטור בסרט סלמה, ויש לה עוד ארבעה סרטים. כן. סועד זקי, אני ממליץ לצופים שלנו להאזין לסועד זקי. אני חושב שההסכם עם מצרים, למרות החרם התרבותי וכל הדברים האלה, הרבה יותר חשוב מכל הסכם אחר. בזכות ההסכם הזה, השתנה המעמד... תראה איזה שלום מביא להם ביטי, אנשים אוהבים אותנו. בגין, שמים דגלים של ישראל בשוק. בגין מספר אחת, חביבי. לא יעזור, כן, יקי. א', אני לא מכיר את עומר אדם, כן? אני אברהם פריד, מרדכי בן דוד, לא מעבר, אבל... אלק. סתם, אני באמת... מוטי שטיינמץ, לא... כשמדובר במוזיקה, אני רוצה רק מוזיקה, לא פוליטיקה מעורבבת בתוך זה. תן לי את היום השישי כאן באולפן, נתחיל לחגוג, לרקוד. באמת, כאילו, מה אתה עושה שאני אגיד על זה? יום השישי, יום השביעי, לא, זה יום השישי. השישי, כן. ויחולו השמיים והארץ. זמרי, נו, אל תאכזב. אני בניגון אחר. יא חביבי, תל אביב, לעומר אדם תרימו, נו. ביום השביעי. יאללה, אייטם. הרבה אומרים, אילן, אתה בא לערוץ 20, ולמה אתה מדבר פה וזה, אני גאה מאוד שאני בא לערוץ 20, ואני מפרגן לימנים שיש להם ערוץ שמדבר ימנית, ולא יש ערוצי חדשות, ויש ערוץ שהוא יבעל דעה, אבל למה אין עדיין ערוץ שמאל? צריך ערוץ שמאל, אני קורא מפה, אתה יכול לצחוק עד מחר, ערוצי 12, 13, רחוק מלהיות שמאל, צריך ערוץ שמאל אמיתי במדינת ישראל. מדברים הרבה על דמוקרטיה ועל זכות דיבור, כך כתב קישון, הוא כתב הכל כבר לפני זה. מתנגדי הצנזורה השרופים מונעים ככל האפשר את רשות הדיבור מן הצד שכנגד ומנמיכים את שיעור קומתו במעלומות פטיש. וכל זה תוך כדי צווחות בלתי פוסקות על אודות הסכנה העורבת לדמוקרטיה ולחופש הביטוי. להשתייך למחנה המוכתם בכינוי ימני, פירושו קריאת קבר בתקשורת. מי שרוצה להראות את פרצופו על המסך, צריך קודם להתנער מביריוני גוש אמונים או לפחות מגאולה כהן. אין על קישון, תקראו. אותו דבר, 50 שנה. טוב, היום מי שלומד את הדף היומי מסיים את מסכת עירובין ומתחיל מסכת חדשה, מסכת פסחים, וזה הזמן, בתור אחד שלא זכה להצטרף לתוך המחזור הנוכחי, להצדיע לכל אלה שלומדים. מי שרוצה עדיין יכול להצטרף, באמת, שפו לכולם. שכוח. ערוץ 20 וזה, ואני פה פעם ראשונה. האמת שהדיון איתך היה מרתק, היה מעניין. אני חושבת שהעירובים האלה הם חשובים, וצריך לשמוע אותם, וצריך לשמוע אותם יותר. תרשום לפניך, עידון מגן. כן, נהניתי. אני חושבת שזהו, זה פחות או יותר. בסדר גמור. בסדר גמור, יישר כוח. יש לנו דקה, אני רוצה להקריא לכם מה שכותב לי יואל גלסנר, שהוא היה הרס"פ שלי בטירונות בצנחנים בסנור, כשהיינו בסנור, כשהיה שם בסיס טירונות צנחנים, הוא כותב לי ככה, עשה טובה, אתם לא באמת מבינים מה עובר לחבר'ה האלה שכותבים על האי מהפולה והוא מדימונה, על זה נאמר הפוסל במומו פוסל, הם בינם לבין עצמם עמוק בפנים יודעים שהם האנשים הכי קטנים שיש, אבל מה כשהם אומרים את זה, זה כאילו מעצים אותם, תאמין, אין הספסוף יותר גדול מהאנשים האלה, הם המקרה הקלאסי של עבד כי ימלוך ודי לחכימה. תודה יואל, יישר כוח, תודה לכם שהייתם איתנו, תודה ליותם זמרי שהיה איתנו, תודה לפני בן אמיר רבינוביץ' וליקי אדמקר ולאורי זקי, ואנחנו בעזרת השם ניפגש פה מחר
בשעה 9, ב-10 וחצי תהיה פה עדן הראל עם חברת הכנסת מרב מיכאלי. זה לא זאת שאתה נשוי לה, נכון? זה אחרת. אוקיי? מה חשבת שלך פה שניים כל הזמן הזה? גיל ססובר מארח את טל גלבוע, איזה יופי. אהלן גיל, מה העניינים, מה קורה? אוהב, דקל.